הציבור שניתן לצדקה בעד השקעת נשמתו, וגם עדן תהיה מנוחתו, לכן בעל הרחמים יסתירו בסתר כנפיו לעולמים, ויצור בצרור חיים את נשמתו, אדוני הוא נחלתו, וינור בשלום על משכבו, ונאמר אמן. אמן. היה לה שם יש מים, ליד האוטו. האמת היא, מוריד. השנה הבא נביא סקוטש. זה מה שיש כאן. אנחנו עומדים את זה. לא, אני לא יודעת שעושים כזה דבר. ליאורי, כאילו, באיזה סרט זה היה שמישהו צעקה, תרד מהקבר של מאמי! אני זוכרת, איזה סרט זה היה? זה היה משהו בטלוויזיה. בטלוויזיה. לא, אפשר לשים את הסבון הזה, יא, אתה רוצה? ששכרו אותו להגיד משהו על הפיק שלו. אתה יכול להוריד את הכיפה, קובי. הבאתי אותו, הסמון הזה מסביר. אתה קצה? רגע. צריך עוד. דוגמנית. דוגמנית על קבר. זה קבר חם. לא, בקנת, זה דורש את ההתקורת, שף? יאללה, שף, שף, יאללה. שף, שף, שף. מה זה, היה סבון... מה זה, היה... זה כולם משמו פה בעלי, אגידו, סבנו איתי.